איתם בשבוע חדש של ההתפוצות של היום. אני פה נמצא באמת מפעל החטיפים המנוח. תקשיבו, יש לכם פה תוכן מטורף. אני כבר סיימתי לכם כמה דברים, פשוט יש לו מלא רעש. אז תקשיבו, אני הולך להפסיד בשבועים האלה. אם אתם רואים, יש לו תרבותים מאוד מנוח. אז חברים, יש מלא תוכן מדהים. אל תסתכלו לפרקים האלה, כי אני חושב לא מוצאים את המון. לא נזכור על המקום בשבועות של השבועות. תראה.